Uh, כפי שאתם ודאי יודעים, אני עומד uh, בראש צוות שאמור להגיש uh, לראש הממשלה תוך uh, ימים מספר uh, את המסקנות שלנו באיך להיערך לרפורמת המיסים של טראמפ. ביקשו ממני להציג את זה כאן, אבל אמרתי שעם כל הכבוד אני קודם צריך לתת את זה לראש הממשלה, אז אני לא אציג את זה כאן. Uh, אבל אני כן רוצה להגיד לכם uh, כמה דברים שנראים uh, לי מאוד מאוד חשובים ברקע של, של מה מדינת ישראל צריכה לעשות בהקשר של המיסים. אז דבר ראשון, אני רוצה לספר לכם שכשהגעתי לתפקיד, חשבתי שהדברים הכי חשובים שאני צריך לטפל בהם, הנושאים המקרו-כלכליים, זה שאלות של גירעון, עודף בחשבון השוטף, יחס חוב תוצר וכל מיני דברים כאלה שעסקתי בהם כשהייתי באקדמיה. Ee, כשהגעתי לתפקיד שלי גיליתי שזה סיפור אחר לגמרי. גיליתי שהסיפור של המשק הישראלי, החוסן של המשק הישראלי, היכולת של המשק הישראלי לצמוח, תלויה פחות או יותר בדבר אחד, וזה ביכולת של סקטור ההייטק לצמוח. כי בסוף המנוע הגדול של המשק הזה זה סקטור ההייטק. עכשיו אומרים לי, תראו, כולה עובדים שם משהו כמו שמונה אחוזים, לפעמים שמונה אחוזים, שניים עשר, תלוי איך סופרים, אבל זה פחות או יותר מספר המועסקים בסקטור ההייטק, ומה עם כל השאר, וכל מיני דברים כאלה, אבל מהר מאוד מגלים שסקטור ההייטק מקרין על כל השאר. הוא מקרין על כל השאר מפני שהוא זה שמייצר את מטבע החוץ, שמאפשר לנו לנהל פה בכלל מדיניות, בלי הזרימה המטורפת של מטבע החוץ. שהייתה נכנסת למדינת ישראל, היינו רואים שוב את כל המשברים שידענו עד לפני 20-30 שנה שהיה נגמר מטבע חוץ, ואז היו עושים פיחות גדול, או עושים כל מיני צעדים שמביאים לפיחות גדול על מנת להשיג מטבע חוץ, ו... וזה יוצר אינפלציה, ואז בלאגן לא נורמלי. <אח> אני אשמח להגיד לך מה אני חושב על שער הדולר. <אח> בהרצאה אחרת. פשוט ביקשו, ביקשו, ביקשו ממני לדבר על מיסים. אה, וסקטור ההייטק הוא זה שבעצם מזרים את כל המיסים, שמאפשרים לעשות כל מיני נטואים, ובכלל לנהל מדיניות כלכלית. אז סקטור ההייטק זה המפתח לצמיחה של המשק הישראלי. את זה הבנתי מהר מאוד, ועכשיו השאלה החשובה היא, איך אנחנו מודדים את סקטור ההייטק. ישבתי, אה, ישבתי באיזושהי ישיבה של ראש הממשלה, הביאו לנו כמה אנשים שעשו את זה, כאלה שעשו אקזיט יפה, כאלה שמנהלים מרכז פיתוח בינלאומי, אנשים שאפשר לקרוא להם מבחירי ההייטק בישראל. ישבתי איתם ואחרי שהתנהלה השיחה קולחת ונעימה, שאלתי אותם שאלה, את אלה ש... הנפיקו שעשו את האקזיט כשהחברה שלהם הייתה שווה 100, 200, 300 מיליון דולר חברות שהיום היו יכולות להימכר בהרבה הרבה יותר. שאלתי אותם, תגידו, אתם לא מכרתם מוקדם מדי? אתם לא חושבים שאנחנו בתור מדינה היינו יכולים לעשות משהו על מנת לאפשר לכם למצות את הפוטנציאל ובכלל, איך אנחנו יכולים לעזור לכם? רגולציה, מיסים, מה, מה אנחנו יכולים לעשות על מנת לסייע לסקטור ההייטק לצמוח. כולם ענו אותה, אותה תשובה בדיוק. כולם אמרו המדען הראשי הוא מצוין, רגולציה אין, בסדר גמור. אה, אתה יודע מה? גם מיסים, נכון, אם הייתם מורידים קצת מיסי חברות זה היה טוב, אבל בסוף זה לא מה שמטריד אותנו. מטרידה אותנו בעיה אחת, וזה אין לנו מספיק מהנדסים. ואין לנו מספיק מהמהנדסים ה... יותר טובים, כי יש כל מיני סוגים של מהנדסים. אנחנו זקוקים ליותר מהנדסים טובים, התחרות פה היא מטורפת, אנחנו משלמים להם סכומים מאוד גבוהים, ולצמוח מה שאנחנו צריכים זה יותר מהנדסים. ומאותו רגע ששמעתי את זה לקחתי עליי את המשימה של להגדיל את מספר המהנדסים, שוב, בקצה העליון של ההייטק הישראלי ולצורך זה העברנו החלטת ממשלה ב-15 לינואר 2017 שנותנת המון כסף לאוניברסיטאות כי בסוף זו החלטת ממשלה של כמעט מיליארד שקל רק על הגדלת מספר המהנדסים 700 מיליון מתוך המיליארד הולכים לאוניברסיטאות האוניברסיטאות עכשיו החוגים למדעי המחשב והנדסת חשמל מקבלים המון כסף, המון כסף על מנת לגייס עוד סגל ולקחת עוד סטודנטים, כמובן שהכסף הזה גם מתפשט אחרי זה למדעי הרוח וכן הלאה, אבל הם קיבלו המון כסף, הם הגדילו את מספר חברי הסגל במקצועות ההייטק בצורה מאוד מרשימה אני לא בטוח, אני חושב שיפה זילבר שאת רוצה לתת את המספרים, אז אני לא אחשוף אותם פה. מספר הסטודנטים, שנה ראשונה, שוב, במקצועות ההייטק, גדל כתוצאה מזה במשהו כמו 30 אחוז, שזה גידול מטורף בשנה אחת, או בעצם בשנתיים, וזה ימשיך לגדול הלאה, אבל, אבל אנחנו מגיעים לקצה. אז אוקיי, נגדיל את זה ב-40 אחוז. נגדיל את מספר הסטודנטים, המהנדסים המוכשרים ב-40 אחוז. אבל עכשיו צריך לחפש מה המקורות הנוספים. ועכשיו אני חוזר למיסים. אז החברות אמרו לי, תשמע, המיסים שאנחנו משלמים, לא נורא. לא נורא. אבל, מהם המיסים שמשלמים המהנדסים? ועכשיו אני רוצה להראות לכם Eh, כמה, אם אני אצליח להוריד את ה... Eh, טוב, אז דבר ראשון, תראו, יש, יש הרבה ויכוחים בשאלה מה הקשר בין מיסים וצמיחה. ופעם, לפני, לפני 2010, אני הייתי בין אלה שהיו סקפטיים. 아, כן, התיאוריה ברורה, אנחנו כולנו מכירים את הלאפרקר וכל זה, התיאוריה ברורה. אבל מה עם האמפיריקה? והסיבה שלא היה לנו תוצאות הייתה שזה נורא קשה לגלות את הקשר. כי בדרך כלל כשמורידים מיסים או מעלים מיסים, זה קורה בהקשרים של משבר כלכלי, בום כלכלי, כל מיני דברים אחרים, ולכן לבודד את ההשפעה של מיסים על התוצר זה דבר מאוד מאוד קשה. ואז הגיע 2010, רומר אנד רומר, שאני מראה לכם פה גרף ממנו. הם פיתחו שיטה חדשה, עכשיו תשמעו, אתם יודעים הרבה פעמים, אתם שומעים, יש מחקר שאומר שככה וככה, אז מאחר שאני בא משם מאוניברסיטה, כשאני שומע מחקר אני לא, לא מיד קופץ ואוקיי, יש מחקר אז אנחנו יודעים, בדרך כלל זה לא, רוב המחקרים שיוצאים, 99 לא רוצה להפריז ולהגיד 99.9 אחוז מהם לא שווים את הנייר שהם כתובים עליו. איך בכל זאת אני יודע מתי מחקר הוא שווה? אז יש כמה קריטריונים. קריטריון אחד זה איפה זה יתפרסם. אם זה יתפרסם באמריקן אקונומיק ריוויו, אז הוא מצוין. אם הוא יתפרסם ב... דה מרקר? בכנס דה מרקר, אני אגיד שם של עיתון אחר. אם הוא יתפרסם בדה מרקר, רוב הסיכויים שזה לא... זה לא משהו. אז מאוד חשוב לדעת איפה הוא התפרסם. דבר ראשון. דבר שני זה מי פרסם אותו. בסוף יש, יש הבדל בין מישהו שאני לא רוצה לנקוב בשמו, שמפרסם מדי פעם דברים ואחרי זה אומר, יש מחקר ועכשיו בנק ישראל מבסס על זה את, הת... את המדיניות שלו, לבין מישהו שמלמד בפרינסטון או בברקלי. <עכשיו>, עכשיו, המחקר הזה שאני מראה לכם התפרסם באמריקה ניקונומיק רביו, והוא התפרסם על ידי שני חוקרים, רומר אנד רומר, אחד בפרינסטון ואחד מברקלי. ודרך אגב, האם מפרינסטון, הם בעל ואישה, האם מפרינסטון הייתה היועצת של אובמה, ראש צוות היועצים של הבית הלבן, של אובמה, מה שלא מחשיד אותה שהיא מאוד שמרנית או מישהו כזה ש... מת להוריד מיסים, וזה גם חשוב מאיזה מחנה היא באה. והנה אני מסכם לכם, או לא מסכם לכם, אני מראה לכם גרף אחד מתוך המאמר שלהם, שאני חושב שאומר הכל. הגרף הזה פה שואל מה קורה כשמעלים מיסים. אז כשמעלים מיסים התוצר יורד, והוא מראה את זה באופן מובהק, מה שאנחנו הכלכלנים קוראים מובהק. ו... מה זה אומר כשמורידים מיסים? כשמורידים מיסים, התוצר עולה. ובעצם, אם אנחנו מאמינים במה שיש פה, ואני מאמין, כי אני לא מכיר משהו יותר טוב מזה, ואחרי זה היו עוד כמה מחקרים שבחנו את זה, זה על נתונים אמריקאים, אני שלחתי סטודנט שלי שעשה עבודת מוסמך, שהשתמש בדיוק במתודולוגיה שלהם, אסף את הנתונים על ישראל בדיוק כמו שהם עשו את זה, פשוט שחזר אחד לאחד מה שהם עשו על אמריקה, על ישראל. וקיבלנו בדיוק אותן תוצאות, ואחרי זה באמריקה נקונומית ריבוש של 2013 התפרסם שוב אותו דבר על אנגליה, וקיבלו בדיוק את אותן תוצאות. מה שהם מגלים זה שאנחנו בפיק של הלאפר קרב. זאת אומרת שאם אנחנו מורידים מיסים, גביית המס לא יורדת. אם אנחנו מורידים מיסים, התוצר גדל, וכתוצאה, אם מורידים את שער המס, שיעור המס, התוצר גדל ומפצה על זה. במאה אחוז כמעט. זה, זה, התוצאה. זה התוצאה. זה התוצאה, ולכן זה לא משפיע על יחס חוב תוצר, זה רק מביא לצמיחה. אז תשמעו, אני יודע שבנק ישראל מציג מחקרים אחרים. המחקרים שלו, דרך אגב, לא אומרים שהורדת מסים לא מגדילה את התוצר. הם אומרים שהורדת מסים מגדילה את התוצר ב-60% ממה שיש פה, ולכן... יש ירידה בגביית המס, לא ירידה גדולה דרך אגב. אז זה, זה הדבר הראשון שרציתי להראות לכם. ועכשיו אני רוצה להתמקד ולחזור להייטק. בהייטק אנחנו, כפי שאמרתי לכם, נאבקים על כל מהנדס מוכשר. יש תופעה בישראל של מהנדסים ישראלים שעוברים לסיליקון ואלי. לא בגלל שהסיליקון וואלי יש בו דברים יותר מעניינים, ההייטק הישראלי הוא מספיק גדול, מגוון וחזק, שיהיה פה המון עבודה מעניינת לכולם. העניין הוא השכר. עלות השכר בסיליקון וואלי של, של מהנדס גבוהה במשהו כמו 15 אחוזים, אבל הכסף שנכנס לחשבון הבנק שלו, קטן יותר ב-50 אחוזים כאן. כאן הוא מקבל חצי. בנטו. אז השאלה היא עכשיו, איך מגיעים לאנשים האלה? איך מגיעים לאנשים האלה, וא', מעודדים את אלה שלמדו פה בטכניון להישאר פה, ודבר שני, אתם יודעים, הסיליקון ואלי, בעצם רוב המהנדסים שם לא נולדו באמריקה. רוב המהנדסים שעושים את הנס הזה, האמריקאי, הנס הטכנולוגי האמריקאי, נולדו במקומות אחרים והגיעו לשם. אז בואו תסתכלו רגע על שיעור המס השולי בישראל ובקליפורניה. עכשיו, דרך אגב, קליפורניה יותר גבוהה מכל סטייט אחר בארצות הברית, כי יש פה סטייט טקס שהוא שונה בין הארצות, אז קליפורניה הכי גבוהה. אז תראו, ברמה הזאת של סטודנט, לא סטודנט, אלא מהנדס צעיר שמקבל 25,000 שקלים, בישראל הוא ישלם 47 אחוז. בשוליים, דרך אגב, מ-19 משהו עולים ל-17 אחוזים, סליחה, בארץ מ-19,500 בערך עולים ל-47 אחוזים, בארצות הברית הוא ישלם 28.6 אחוז, זה פער מאוד מאוד גדול. אז אם אנחנו רוצים להשאיר את המהנדס הישראלי בארץ, ואם אנחנו רוצים למשוך כישרונות מהעולם לבוא אלינו, באופן הזה הסיכוי שלנו להתחרות כספית הסיכוי שלנו להתחרות כספית הוא מאוד קלוש, הוא, הוא מאוד חלש ולכן יש לנו בעיה. עכשיו אני רוצה להראות לכם עוד משהו שהפתיע אותי סליחה אבל יש לי זמן נקוב. אני רוצה להראות לכם עוד משהו אני חיפשתי כמה מתוך האנשים שמרוויחים את הסכומים הללו, נגיד בין 25 ל-30 אלף שקל, כמה מהם עובדים בהייטק? דרך אגב, רק בגילאים מסוימים, למה רק בגילאים מסוימים? כי זה הנתונים שהיו לי. אין לי, פשוט אין לי נתונים לגילאים אחרים. אז לאנשים שנמצאים בגילים 29 עד 40 בעצם, זה הנתונים שיש לי. מרבית האנשים שמרוויחים בין 25 ל-30 אלף שקל, עובדים בהייטק. מרבית האנשים שמרוויחים בין 30 ל-35 אלף שקל עובדים בהייטק. אז תשמעו, אני יודע, זה נורא לא פופולרי לתת הנחות במסים לאנשים שמרוויחים 25 אלף שקלים. זה מאוד לא פופולרי, ולכן עיתון אחר, באמת, בגלל שאני אמרתי שלדעתי צריך לתת לאנשים הנחות, האלה הנחות, העיתון הזה, שכמו עוד עיתונים, לא כל כך אוהב את הבוס שלי, מיד התנפל על הבוס שלי ואמר, נתניהו רוצה לתת הנחות מס לעשירים. למה? כי אני אמרתי שאם אנחנו רוצים בעצם לנסות ולטפח את המנוע של הכלכלה הישראלית, המנוע של הכלכלה הישראלית זה אותם מהנדסים בהייטק, אותם אנשים שמרוויחים 25 אלף שקלים, תכף תגידו לי שיש הכלל שמרוויחים 40, נכון, אבל הם מבוגרים יותר. הצעירים. הצעירים זה אלה שגמרו עכשיו את הטכניון והם צריכים להחליט האם הם עובדים בפתח תקווה או בפאלו אלטו. הם מרוויחים 25 עד 30 אלף שקלים. אם אנחנו רוצים לעודד אותם, אם אנחנו רוצים להביא עוד כישרון מחו"ל, אותו כישרון שמניע את הכלכלה האמריקאית ומקומות אחרים באירופה, אנחנו חייבים לעשות משהו בעניין ואני לא רואה דרך אחרת. אם יש לכם דרך יותר טובה, אני, אני הולך איתכם. אז עכשיו כמובן מנצלים את העובדה שאני אומר את זה ומתנפלים על הבוס שלי ואומרים הוא רוצה לעזור לעשירים. קשה, קשה להתמודד עם הטיעון הזה. טוב, נגמר לי הזמן. תודה.